ילדים והורים, ללא יוצא מן הכלל, בואו נקבל את יובל המבולבל! שלום לכולם! שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. כל היום אני עושה שטויות, לא בכוונה בכלל. שלום לכולם, כאן יובל המבולבל, ואני אמצא אתכם כאן בעולמו של יובל המבולבל, אמפיבול, פארק הירקון. כולם מוכנים, מחכים רק לכם, תבואו איתנו. Here we go. כשאני רוקד, אני שמח, נותן לקצב אותי לבלבל. את הבעיות, אני שוכח, קופץ גבוה ומשתולל. כמה נחמד להיות כאן היום בגדרה! מה פתאום גדרה? אנחנו נמצאים בחדרה. סליחה, בדימונה! פה זה לא דימונה, פה זה כפר יונה. צודק, פה זה אפולה. פה זה בכלל מטולה. יובל, בפעם האחרונה, פה זה אשקלון. פה זה בכלל חולון. אז יובל, כן. אולי תשאל את הילדים איפה אנחנו נמצאים. אבל למה אתה לוחש? כי זה סוד, ואני לא רוצה שאף אחד ישמע. אז שמעו אותך ברמקול. אז תשאל כבר את הילדים איפה אנחנו נמצאים. ילדים, איפה אנחנו נמצאים? בתל אביב. בתל אביב? בפארק הירקון בתל אביב. בבקשה? האיש, הטלפון מאוד רוצה לדבר איתך. אז תענה לי לשיחות. בסדר. חג שמח. מה נראה מה רוצים? הלו? מי? מי? איך? כן? לא. הלו? מי? מי? איך? כן? לא. הלו? מה? מי? והלו ומנקי וכן בוא נשב צ'ו נשב צ'ו טהור בוא נשב צ'ו פטהור. סטנטיק במנהל על כביש החוף, אני אוכל מערך של עוף ואני דומה לקוף. קופים מכונות כניסה! אתם יודעים, גם אני, כשאני חושב על עצמי, גם לי יש משהו בפנים שרוצה לצאת לחופשי, כמו עם ישראל. יודעים מה זה? זה כל הדברים הטובים שיש בי. אהבה, שמחה, אמונה, אומץ לב, כל זה רוצה לצאת החוצה! וואו, כולם נרים גבוה את הידיים, וואו, נקפוץ על התקרה. See you.